הבאתי לך את האחות שלך. איך האחות שלך? מעניינים. דומה לך? היא יותר גבוה, את או היא? תעמדי לידה. שנייה, אני בשיחת... מה איתך? איפה? חסר פה מישהו. מי? הנה. כולם? סבתא זרה. לא, חשבתי. אורי לא פה. מה קורה? מה איתכם? בסדר, מה איתך? בסדר, הכל טוב. רוצים לאכול? לנשנש? לא, אכלנו עכשיו. אנחנו גם בצום. אנחנו הולכים... טונסית אורגינל. גם אתה לא מדברים? כן. מי? שלום. מה קורה? תראה, אני יצאתי לחל"ת. אז אף פעם לא היית בבית הזה? זה הבית שאבא גר פה, בפעם הראשונה. לא, אתה גר טוב. זה היה הבית שלי, כאילו שגרתי פה לפני בפעם הראשונה. שסבתא התגרשה ממך. כן, בואי תראי את הבית. איפה סבתא? היא אצל סבתא גדולה. זה חדר אחד. היא אצל סבתא גדולה. ראית? איך הבית? זה החדר שלי. ופה זה החדר של סבתא. לי מדברת. בואי תראי, זה חדר שני. את רואה? מה שמיני לעשות? את רואה? חכה שנייה. וזה חדר שלישי. תדמי. בת השופטים. כיף לך? את רוצה לשתות משהו? אני פה, בוא נראה. זה מכשיר מיוחד שרק מים? מים? גלידה? מה זה גלידה שלך? סבא, אכלת עכשיו גלידה, ארטיק, אתה בצום. נכון. אפשר? אסור. איפה גלידה? לא גלידה, אנחנו קמצנים, אנחנו נטחון להם את כל הגופה. וואלה. בסוף לא תהיי רעבה. חבל. יאללה. לנו גופה שלם, אנחנו קמצנים. רגע, אני אשים לכם מים מינרליים שנייה.